שלום חברים, אני סווטה מסווטה טרור סופ. מה שלומכם? זהו, הגיע הסתיו. מרגישים את הימים הקצרים, את הלילות הארוכים יותר, ירידה בטמפרטורות ושינוי של אווירה בסך הכל. כן, ההילוך יורד, אבל אנחנו סבונאים לא נחים. היום מכין סבון עם דלעת. דלעת זה סמל של סתיו, זה צבעים של סתיו, זה חומים, צהובים, אפרפרים וכאלה דברים, צבעים מעולים. אני אנסה לשלב את הצבעים האלה בסבון. אני אכין דלעת, אני אבשל אותה ואשתמש בסבון עצמו. מים שאני מכינה את הדלעת, אני גם אשתמש בסבון, זה מה שיפה בסבונאות, שכמעט כל דבר אפשר לעשות ממנו סבון. בעלי צוחק, אומר, אל תזרקו אם תשים את זה בסבון. בחלק הראשון של סרטון תראו את ההכנה של דלעת, בחלק השני תראו את ההכנה של סבון, והחלק השלישי זה החיתוך של הסבון ומסקנות מהטכניקה שהשתמשתי בה ותובנות כלליות על התהליך עצמו. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז אני מתחילה בהכנה של הדלעת. אני לא מצאתי בחנויות, לא בחנויות של הטבע, דלעת נקי, בלי תוספות, חומרים משמרים כאלה או אחרים, חומצות, סוכרים או כל מיני איים לא ידועים. לכן אני מחליטה להכין דלעת בעצמי. חלק מהדלעת כמובן אפשר לאכול, ואנחנו נעשה מזה אחלה מאכל, ובחלק אני אעשה סבון. אני חותכת את הדלעת לחתיכות קוביות של 2 על 2 סנטימטר, 1.5 על 1.5, שמה אותם בסיר, מוסיפה מים רותחים. מראש אני רוצה לחסוך בזמן של הבישול. אני מוסיפה מים בכמות שהדלעת תהיה מכוסה. פשוט ככה לכסות את הדלעת, שמה על אש בינונית ומבשלת בערך רבע שעה 20 דקות. בודקת, וכאשר הדלעת רכה וממש כאילו מתחילה להתפורר, מסננת אותה. אתם רואים, אני אוספת את המים של הדלעת, בהם אני גם משתמש. אני מסננת את הדלעת ושומרת את שני המוצרים שלי בצד. אני אקח את הקוביות, אני אקח 2 חלקים מקוביות של דלעת וחלק אחד של המים של הדלעת. כמובן שהכל כבר לא חם ואפשר לגעת בזה וזה לא שורף. אני מרסקת טוב טוב את הדלעת לפירה ממש אחיד, בלי חתיכות. חשוב שזה יהיה אחיד, כי בסבון אחר כך החתיכות האלה יכולות להתאפש. את המים אני גם מוזגת לתבניות סיליקון כאלה או אחרות. אני מנסה להשתמש את כל המרכיבים של הדלעת, זירו וסט סוג של, אני מקפיאה אותה מים. יום למחרת אני לוקחת את הקוביות, אתם רואים את המתכון עכשיו בצד. אל תדאגו, אם אתם לא מספיקים להעתיק עכשיו, אז יש את המתכון מתחת לסרטון בדיסקריפשן בוקס, בתא המידע. אני מוסיפה את הסודה בכמויות קטנות ומערבבת תוך כדי. סודיום לקטט חובה להוסיף לסבון, מאוד מומלץ, עושה סבון מבריק, סבון שמתקשה מהר יותר ונמס לאט יותר במקלחת. עכשיו אני לוקחת בערך רבע מכמות של השמן ורבע מכמות של המים לצד, כי אני משתמשת בתמצית ריח שיש בה 7% ונילין. זה אומר שסבון ישנה את הצבע שלו לכהה מאוד. אוקיי, אני מוסיפה לשמנים את הפירה של הדלעת, גם שיבולת אלקלואידית וגם חימר קאולין לבן. אני מאוד אוהבת את החומרים האלה בסבון. מערבבת טוב טוב, עוד לפני שאני מוסיפה סודה קאוסטית עם הבלנדר, ככה שלא יהיו גושים. דרך מסננת אני מכניסה את הנוזלים, סודה קאוסטית עם המים של דלעת ומגיעה לאמולסיה. הסבון ששמתי בצד, רבע מהסבון, אני עושה אותו דבר, מערבבת סודה יחד עם השמנים, אבל בלי תוספות. אחרי שסבון הגיע לאמולסיה יציבה, אני מחלקת אותו ל3 חלקים.
כי במטרה שלי, הרעיון שלי הוא לצבוע אותם לשלושה צבעים שונים. אחד אני צובעת עם אבקת קקאו רגילה, אחד עם מיקה כתומה, ואחד עם מיקה צהובה ומעט טיטניום דיאוקסיד, כי אני רוצה שהחלק הזה יהיה בהיר, שלא ישנה את הצבע בהמשך. אני מערבבת עם הכף, עם הספצ'ולה, כי אני רוצה להימנע מערבוב עם הבלנדר יותר מדי. הנה זה החלק של הסבון ששמנו בצד, הוא יהיה לבן, הוא בלי תוספות לגמרי, ועכשיו אני מחלקת את התמצית ריח, את רוב התמצית אני שמה בחלק החום, עם אבקת קקאו, ומערבבת את זה ידנית שוב פעם, אני רוצה להימנע מבלנדר. בכל זאת אני לוקחת בלנדר, נותנת ג'יק קטן, מבהיר לכהה יותר, ככה בלי לנקות יותר מדי את הבלנדר בין הצבעים, כי אם זה יתערבב אז לא רואים יותר מדי. אוקיי, עכשיו יש לי את הצלחת המסתובבת, זה המגש המסתובב של איקאה, ואני מתחילה למזוג את הסבון, לפי סדר שקבעתי מראש, אחד על השני, השכבות דוחפות אחת את השנייה, ונוצר מין טיגריס כזה חמוד. אני מתחילה מהפינות ומוסיפה גם כן בין הפינות את הצבעים, הסבון הצבעוני. אפשר לראות שצהוב הפך למין אפרסק או כתום בהיר, אבל זה רק עכשיו זה ישנה את הצבע שלו חזרה, אחרי שסבון יעבור ספוניפיקציה. מאוד נוח לעבוד עם תבנית מסתובבת הזאת, עם המגש המסתובב הזה, בלי יותר מדי בלגן, פשוט מסובבים את המגש ומוזגים את הסבון. אם הוא מתחיל להתקשות בכוסות, בכלים, אז פשוט מערבבים טיפה וזה חוזר להיות נוזלי, וממשיכים ככה לפי אותו סדר בכל מקום ומקום ומוזגים באותם המקומות. אני משאירה אתכם מעט עם המראה ומוזיקה נחמדה, שתהנו מהטכניקה, ואני נהניתי מאוד מהמזיגה של הסבון הזה. אחרי שמילאתי את התבנית, אני לוקחת צ'ופסטיק ועוברת במין סדר רנדומלי כזה, בין מקומות, בין אתרים של המזיגה של הסבון, ואני רואה שהוא לא חלק בחלק העליון, לוקחת מין כלי כזה של קונדיטורים, אולי בסוף אני אעשה הסבה לקונדיטור, ומיישרת את הקו הזה, כמה שיותר ישר. אני שמחה שזה מלא, התבנית מלאה עד 0 מקום, וזה ממש מדבר על 0 פסולת. אני שמה בצדדים חתיכות קרטון בשביל שהתבנית תשמור על הצורה ותישאר מלבנית. אני סוגרת אותה עם המכסה ומכסה ל-24 שעות שהסבון יסיים את הספוניפיקיישן. כעבור 24 שעות אני מוצאה את הסבון, הוא עדיין טיפה חמים, אבל קשה בהחלט. אני מכניסה, תראו, אוויר, משחררת את הוואקום, והסבון יוצא בגוש אחד, טיפה חם, איזה מרגש, איזה יפה הוא. בהתחלה אני חולקת את הבאץ' הגדול לשני באצ'ים קטנים יותר, וכבר בחיתוך אני רואה את הפסים, הצבעים שמנוגדים, וזה כאילו, זה יפה. אני מסמנת את המקומות של החיתוך של הסבון, וזה האופציה הראשונה, לחתוך סבון לקוביות עבות יותר, כמו שאתם רואים עכשיו, ואז תעבוד לדקות יותר. ואז נעלם הקטע של הפסים, שהנה את הבאץ' השני אני חותכת אותו פשוט ברוחב של אינץ' אחד, ואז רואים את הפסים, את הטיגריס, את העבודה היפה הזאת. לדעתי האופציה השנייה היא מעודפת. עכשיו אני מחליקה את החלק העליון, שאז עם הספצ'ולה הארוכה הזאת של קונדיטורים החלקתי, שתהיה עוד יותר חלקה. מורידה את הפינות עם מנקה ירקות,
ומחתימה את הסבון. מה אני אגיד? החתמה מושלמת, סבון בהחלט נוח לעבודה ומאוד יפה, בהחלט. עכשיו תראו, רציתי להדגים לכם את החלק החום כהה יותר, ככה כל החום יהיה כהה עם רוב התמצית. בבקשה תראו, החום נראה ממש כהה אחרי תקופת ההבשלה. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תירשמו לערוץ, ניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.